got the ring. So in that book, the guy had to get into me book. זהו, זהו. ערב טוב. שבוע נלמד קצת את דברי האור החיים הקדוש. פרשת ראה, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישים לי על הלשון בדיוק את הדברים שהילדים היקרים שלו צריכים לשמוע פה ובכל העולם, איפה ששומעים, ושייכנס ללב. האור החיים הקדוש שואל, ראה, כאילו מדבר לבן אדם אחד, אנוכי נותן לפניכם היום פה, כבר מדבר לשון רבים. מה הכוונה ראה אנוכי? אז הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר, יש אנשים צדיקים וזה וזה, אתה יכול לחשוב שהם לא יודעים מה זה אילו מה זה. הם רק יודעים מה זה, מה זה אילו מה, באילו מה זה הם לא יודעים. יש כאלה שכל כולם בא אילו מה זה ולא יודעים מה זה אילו מה זה. אומר משה רבינו, אני הייתי בשתי המקומות. אני הייתי מלך, היה לי הכל, יש לי עשיר, יש לי את כל העולם הזה. מצד שני הייתי גם בשמיים וראיתי כל מה שקורה, וזהו. לכן ראה, תסתכל, אנוכי, תראה עליי. אם אני אומר לך משהו, אז אני אומר לכם מה זה ברכה ומה זה כללה. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. זאת אומרת, היום אנחנו יודעים, אני חושב שאם היום היה קם תנועה כמו ערכים, היו מחזירים את כל עם ישראל בתשובה. והסיבה היא שגם החילונים יודעים שלא טוב להם. אני כל שבת במקום אחר, איפה שאני פוגש אנשים מחללים שבת, אני שואל אותם איפה יש יותר שלום בית, איפה ששומרים שבת או לא שומרים שבת. כולם עונים לאיפה ששומרים שבת, כשבאמצע החילול. אז אתם כן יודעים, אבל אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אם היה בא היום איזו תנועה והייתה עושה את הפעילות, יכלו לעשות הרבה הרבה יותר מאשר בהתחלה. ההתחלה התחילה עם הרב יוסי הגן מצד אחד, שהיה בחור בן 18, והיה משאל עם, ששאלו הרבה ילדים אם הם היו מעדיפים להיוולד כיהודים או כנוצרים. 300,000 ילדים ענו שהם היו מעדיפים להיוולד נוצרים. כשהוא ראה את זה הוא מאוד נבהל, הוא היה סך הכל בחור ב-18. אז הוא מהר הזמין טלפון לבית של ההורים שלו וכתב יהודי אני, כתב אני, היה לי עוד את הכרטיס ביקור שלו, כחול כזה. יהודי אני אבל לא יודע מה זה. אם אתה רוצה לדעת מה זה יהודי, תלפן עוד היום למספר זה וזה וכולו. יהודי זה לא שרשרת על הצוואר. הוא גם היה הולך למגרשי משחקים, טניס וכדורגל. הוא היה משחק, הוא היה טוב במשחקים, ואז הוא היה שואל אותם שאלות, והם היו מבקשים את התשובות, הוא היה עונה להם. אז עוד לא היה כזה אנטי נגד הדת בתקופה ההיא. אז הם ביקשו, תבוא לבתי ספר שלנו. ואז הזמינו אותו, המנהלים שהוא יבוא. יש לו הרבה חריזמה. וככה הוא התחיל את העבודה של ערכים. עד שהיה איזה סיפור, שהוא חשש שיפילו עליו איזה תיק שהוא לא עשה, ואז הוא ברח לחוץ לארץ. הוא היה רווק, הוא התחתן שם. היה לו פה שותף יחיל פריד, הוא המשיך את העבודה. אחרי שנה וחצי, אז הוא היה חייב 14,000 דולר, אז הוא התחיל להקיד דם מרוב קיבה עצבנית. ואז הוא אמר לי שהוא רוצה לסגור את ערכים. ואז אמרתי, דיברתי עם אליהו רפול, זכר צדיק לברכה, אני שומע שהוא נפטר בבית צחנך.
אשתו נפטרה, יהודית. שיהיה בריא, שיהיה בריא, עד 120 שנה. הלכתי אליו, אמרתי לו, אליהו, מה עושים? אמר לי, בוא ניקח מנהל, מה שקוראים אקזקוטיב דירקטור, מנכ״ל, נבטיח לו, אז האינפלציה, 120 אלף לירות לשנה, 10,000 לחודש, תלמד אותו לעשות כסף, כמה שהוא יעשה, הוא יעשה את השאר חצי עליי, חצי עליך. אני לא יודע איך חיפשנו אחד כזה, היה איזה אחד שהוא היה רב צבאי, והוא גמר, הוא פרש מהצבא, הוא בא לרב גרינמן, הוא אמר לו, יש לי שלוש אופציות, מה אני עושה? לא יודע איך ומה, הרב גרינמן אמר לו, מהיום אתה הסמנכ"ל של הרכיב. מה? וככה זה התחיל. לא ידעתי איך, איזה רוח הקודש, ואז עבדנו ביחד. כשהוא היה מביא 2,500 דולר לחודש, וזה עלה לנו כבר 18,000 לחודש, אז לקחנו את יוסי ולס, שהוא היה יותר כזה מין אורגניזטור וזה וזהו. וככה זה המשיך, משם התחיל בתפשין ממגימה, תפשין למדווה, כבר עשינו את הסמינר הראשון, בתפשין ממגימה לקחנו את יוסי ולס, שהוא גם חזר אצלנו בתפשין מם. אני אומר לכם, אם היום הייתה קמה תנועה כזו, היו יכולים להחזיר את כל עם ישראל בתשובה, משום שכולם יודעים מה שקורה היום. אני בא לצבא, אני לא מרגיש שום שנאה. כשאני הייתי ילד, היו סוחבים לנו בפירות בתל אביב. בחיפה היו זורקים אבנים על מי שהלך ביום חול עם שקית של טלית ותפילין. ברוך השם, זה לא קיים היום. אבל אני רואה, אני בא, שבתות עשיתי בצבא. ואני רואה שזה לא קיים, אני אספר לכם למה. משום שבכל משפחה יש 2-3 בעלי תשובה, ועוד 20 או יותר מזה גרושים וגרושות. אז הם רואים בעיניים את ההבדלים. לכן כשאני שואל אותם איפה יש יותר שולם בייס, איפה ששומרים או לא שומרים, כולם אומרים לי, ברור שאיפה ששומרים. אני לא שואל אותם, אז למה אתה לא שומר? מה, אני אחיב לו? אבל עצם הדבר שאני רואה שהוא יודע, זה לא, זה גברים ונשים, כשאני פוגש אותם ביחד, זה משהו מדהים. זה מה שמשה רבינו אומר. אם אתה תשמור את המצוות, יהיה לך גם עולם הזה וגם עולם הבא. מישהו פעם בא לרבן קוטלר זצ"ל, אחד מהתלמידים, ואמר לו, רבי, אם יששכר וזבולון לזבולון יש אותו דבר מה שלי יששכר, למה אני צריך ללמוד תורה? אני אלך לעשות ביזנס, אני אעשה חיים, ואני אתחזק תלמיד חכם, בתור הזבולון שלו, אז יהיה לי גם עולם הזה וגם עולם הבא. הוא נתן לו כזה מין כף על הפנים, והוא אמר, מסכן, מסכן, אתה צריך ללמוד תורה בכדי שאין לך עולם הזה. הוא לא, אין לו אלו מה זה, לך יש אלו מה זה. השירים האלה מסכנים כל הזמן בהתחרויות, והוא צריך שהוא לא, איך שכתוב השיר, אז האושר לא מניח לו לישון. אז הוא עושה, אז הוא יוצא על יחטה, עושה קצת ככה, כל מיני הנאות, אבל הוא כל הזמן בפחדים, כמה השירים פשטו רגל. אף לומד תורה לא פשט רגל. הוא אוכל יחד עם אשתו, הוא קם, וזה, הוא חי חיים הרבה יותר נורמליים. לכן הוא אמר לו, טיפש, טיפש, בשביל שיהיה לך אילום הזה, אתה צריך להיות איסוכו. לזבולון אין אילום הזה, יש לו רק אילום הזה. לכן משה רבינו אומר, אני הייתי בשתי הסרטים. הייתי פה והייתי פה, ואני אומר לכם, רוצים ברכה, רק שמירת המצוות. היה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, הברכה אשר תשמעו. אם אתם תשמעו תורה ומצוות, זה יהיה הברכה שלכם. זה הקטע הראשון. והכללה, אם לא תשמעו, מי שלא שומע, יש לו כללה. אני שואל אתכם, אלה שיש להם הרבה כסף, אבל הם לא שומרים אמונים לבית, הם חיים בטוב? כל היום הם גונבים, כל היום הם עושים מאחורי הגב דברים. כל היום הם בפחד. מה אתה צריך את זה?
הקדוש ברוך הוא ברא את אשתך ממך שאתם תהיו זוג בלב ונפש. למה אתה הולך לחפש הדשא של השכן? אתה נורמלי? בגלל שיש לי כסף, יש לי אפשרות. טיפש, הכסף הזה יש עושר שמור לבעליו לרעתו. אתה רוצה ברכה, תשמור את מצוות השם, יהיה לך בית נורמלי. אישה נורמלית נאמנה. ילדים שרואים, אני אומר לכם, ילדים שרואים, גם אצל חרדים, שההורים לא מסתדרים אחד עם השני, וזה הכל בגלל גאווה. הכל בגלל גאווה. אני אומר לנשים, אם את רואה שבעלך מגיע הביתה, כולו כזה מין... את רואה אותו מרחוק? מה תעשי? רוצי מהר למטבח, תקחי כוס מים, כוס מיץ, כוס קפה, מה שהוא אוהב. תבואי מולו, תגידי לו, עטרת ראשי, מחמד עיניי, תגיד לי מי עשה לך, אני אטפל בו. האם 80% לא היו נרגעים במקום? אם עוד יגיד לך, את עשית לי, את. תגיד לו, אתה יודע מה אתה בשבילי? אתה יודע שאתה כל החיים שלי? אתה יודע שכשאתה כאוב אני גמורה לגמרי? רק תגיד לי מה בשבילך הכל. גם אם זה טקטיקה, זה טקטיקה נפלאה. אבל כשעושים את זה מהלב, זה שלום בית אמיתי. ולאנשים עושים חשבונות, היא פגע בי, הוא פגע בי, וזה כל מיני דברים שמתביישים לומר מה לוחץ וזורקים את האשם על דברים אחרים. תלמדו תורה, תקבלו, לכו לשיעורים על זוגיות. אם הילדים יראו שבבית יש הרמוניה, אז הבית גם אם הוא יהיה בבקתה עלובה, הוא הרמון. כשאבא ואמא מכבדים אחד את השני ומעריכים, וכל הזמן אומרים את המילה טובה, אתה מפחד להגיד מילה טובה. יש כאלה בלבטים, בוסים, שמפחדים להגיד מילה טובה לפועלים, משום שאם הם יגידו להם מילה טובה, הם ירצו יותר משכורת. אבל יש חכמים, הכרתי כאלה, שנותנים כמה אחוז לפועלים, כמה אחוז מהמחירות. כמה שאתה מוכר מקבל אחוזים. גם הפועלים מרוצים וגם הבעלים מרוצים. הם מחמיאים לפועלים, הם לא מפחדים, הם מוציאים הרבה יותר. ראש טיפש, אני זוכר שהיו מספרים לנו, שאיך מסדרים את הערבים. פעם לא היה משקלות של משקל גדול, היו שוקלים קילו קילו. היה צריך איזה 40-50 קילו טפחי אדמה, אז מה עושים? לוקחים, אז היה מיל, פרוטה זה היה מיל, לוקחים חופן של מיל, ובכל קילו שמים מיל מהצד. אז היהודי תמיד היה עומד על זה שהוא יביא את הפרוטות האלה. ואז היו סופרים את הפרוטות וכמה פרוטות שיש ככה כאילו יש. אז היו שמים את ה... הוא היה שם את הפרוטות, הוא יודע שהערבים אוהבים כסף, הוא היה מזיז את הראש שיחשוב הערבי שהוא לא רואה, ואז הערבי היה גונב חופן של פרוטות, וכשהיו סופרים הוא הרוויח 20 קילו. איפה הראש השכן שלהם? אם אתה תדע להחמיא לאשתך, יהיה לך הכל. אני אומר לאנשים, אם אשתך צדיקה, 5%, תסתכל עם זכוכית מגדלת ותחמילה לפי 20. היא תגיע ל-20, תחמילה לפי 50. היא תגיע ל-50, תחמילה לפי 100, היא תגיע ל-100. אבל אם אשתך מכשפה 5%, ואתה מתנהג כאילו שזה 100, זה מה שתקבל. תיזהר, זה מה שאתה הולך לקבל. אם היה לנו שכל, איך? להחמיא זה מוטיבציה. אני רוצה להגיד לכם משהו. יש 4 כיתות שלא מקבלות פני שכינה. אחד מהם זה כת חנפים. מה זה נקרא חנפים? חנפים שמחניפים למישהו בכדי להוציא ממנו שייתן לך יותר בזול, שיעשה לך משהו. חנופה כזו היא אסורה. חנופה עם אינטרסים היא אסורה. אבל המחמאות של מוטיבציה זה לכתחילה שבלכתחילה. וכך אומר השל"ה הקדוש.
אל תוכח לץ פן ישנאיך, הוכח לחכם ויאבקה. אל תגיד למישהו, אתה לץ, אתה כלום, אתה אפס. את זה שונאים לשמוע. הוכח לחכם, לכזה חכם כמוך, לכזה נפלא כמוך, זה לא מתאים. ויאבקה, את זה אוהבים לשמוע. ולסטייפלר לימד אותנו, אף פעם לא להרביץ ולגעור בילד על זה שהוא לא הלך להתפלל. אף פעם לא. משום שאתה מסניע עליו את התפילה. זה נהיה לו בכפייה. אף פעם אל תרביץ או תכעס על ילד על זה שהוא לא למד טוב. משום שאתה מסניע עליו את הלימוד. אל תדאג, הוא ילמד טוב. ובא מישהו לאדמור מקונסק זצ"ל וביקש ברכה שהילדים שלו ילמדו תורה. אז הוא אמר לו, אם אתה תלמד תורה, הילדים שלך ילמדו תורה. אם אתה מבקש ברכה שהילדים ילמדו תורה, גם הילדים שלך יבקשו ברכה. אם אתה רוצה שהילדים שלך ילמדו תורה, תלמד תורה. ובא אחד לאדמור מקור, זה צהל, הבייס ישראל. הוא אמר לו, שיש לי ילד עם נשמה גבוהה, נשמה מיוחדת, אין הרבה ילדים כאלה. אני רוצה שהאדמור ייתן לי דרכים איך לגדל כזו נשמה גבוהה. אז הוא שאל אותו, מאיפה אתה יודע שיש לו נשמה גבוהה? כל היום הוא שם ככה ועושה כאילו מניח תפילין. יש לו נשמה גבוהה. אז הבייס ישראל אמר לו, תתחיל ללכת להתפלל בבית הכנסת. מה הוא רואה את האבא כל יום מניח תפילין בבית? גם הוא רוצה להניח תפילין. זה לא נשמה גבוהה. מה שאתה תעשה זה יעשו הילדים שלך. לכן, חינוך הילדים, בפרט בדור שלנו, בפרט אם אנחנו היינו יודעים שכוחות התאומה, לפני שהם יודעים שהם הולכים להיגמר מהעולם, הם נותנים גז. הם עושים עם מלוא הכוח, וכבר היה בהרבה תקופות שיכלו להביא את המשיח, וכוחות התאומה הצליחו לקלקל אותנו. אתם מבינים, אם אין השם שלם ואין הכיסא שלם, עד שיבע עלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו. אז למילא, כשאנחנו מתפתים בגלל הסטייל, בגלל המסטול, בגלל פה, בגלל שם, אנחנו מתפתים לכוחות התאומה, אז אנחנו עוזרים לאלה שנלחמים בבורא עולם. משום שכך אומר הקדוש ברוך הוא, כי יד על כס כה, כס בלי א', כה בלי ו' ב', כי יד על כס כה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. עמלק נלחם בהשם, הוא לא רוצה שיהיה השם שלם והכיסא שלם, משום שאז הוא גמור. אז אם אתה היית יודע שנלחמים באבא שלך, אז גם היה נותן לך המון כוחות לא לתת יד. אבל כשנלחמים בבורא עולם, והכהנים הלוויים בני צדוק, אשר שמרו את משמרתי בתעוד בני ישראל מעליי. יש להם קרדיט מיוחד שהם שמרו את משמרת השם כשאחרים לא שמרו. אבל הכהנים הלוויים בני צדוק אשר שמרו את משמרתי בתעוד בני ישראל מעליי. לכן הוא אומר לו, שתדע, ראי, תסתכל עליי, חסר לי משהו? יש לי גם אוי לו מהזה, גם אוי לו מהבה. אם אתם תתנהגו כך, לראות איך שגדולי הדור התייחסו לאישה, זה משהו שאי אפשר לתאר. כשהחזון איש התארס, אז נתנו לו אישה בעשר שנים יותר גדולה ממנו. לפני שהוא התחתן, זה נודע לו. אבל בשביל לא לבייש בת ישראל, הוא לא ביטל את השידור. כל השנים היה לה עסק, בדים וכאלה דברים, היא הייתה מוכרת והייתה מפרנסת אותו. הוא היה יושב ולומד, מגיל הבר מצווה, הוא קיבל עליו ללמוד תורה לשמה. היה איזה מישהו שבא מרוסיה, והוא רואה מודעות, אמרה מישעיהו קרליץ, ככה אף אחד לא קרא לו קרליץ, קראו לו חזון איש. וכשהוא נפטר היו מודעות, אברהם ישעיהו קרליץ. אז הוא שאל מישהו את גרשון גורה, מי זה הקרליץ הזה? אולי פעם הוא היה בחווידן?
כן, בטח, הוא היה בחווידן, הוא נולד בקוסוב, הוא היה בחווידן. לאשתו היה חנות? כן. הוא אומר, הוא נשאר, חייב לי 15 רובן. גרשון גורה מיד רץ, הוא אמר לקרובים של החזון איש שיש פה מישהו שהוא אומר שהחזון איש נשאר חייב לו 15 רובן. הם קפצו משמחה, כל השנים החזון איש בוכה על ה-15 רובל שהוא לא יודע למי לשלם אותם. כל השנים הוא אומר, נעלם לי הבן אדם, איפה נמצא אותו? וזה כל השנים הוא מדבר על ה-15 רובל. ובדיוק בשבעה שלו בא הבן אדם שחייבים לו והוא שילם. אז הוא סיפר שהוא שאל את אשתו של החזון איש, תגידי, מה את יכולה להגיד לי על בעלך? אז אמרה לו, איי, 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 איי. לא, מה זה איי, איי, איי? תסבירי לי מה זה איי, איי, איי. אז היא אמרה לו, אתה רואה, פה יש קיר, בצד ימין קיר, בצד שמאל קיר, באמצע יש אברך עם סטנדר שלומד, וגם בצד הרביעי קיר. ככה החזון איש למד עשרות שנים, לא היה לו שום קשר עם העולם. הוא הגדירה את זה מצוין, מלפנים קיר, מהצדדים קיר וגם מאחור הקיר ואין לו שום קשר עם העולם. וישב ולמד תורה לשמה עשרות שנים, עד שהוא בא לארץ, רב חיים עזר זצ"ל שהיה רבן של כל בני הגולה, אמר לרב מוישה בלוי שהיה בא כל דבר לשאול את רב חיים עזר עד וילנה, ומה אתה צריך לוילנה? הרי עלה מבבל, יש לכם את רב אברהם ישעיהו קרליץ, אתם לא צריכים אותי. אכן הוא נפטר בתפשין, ממש לפני השואה, והחזון איש בא לפה בצד ג' לאט לאט גילו אותו, אבל אז הוא לקח את היוזמה לעזור, הוא עשה מהפכה בארץ ישראל, ביישוב החדש מישהו היה מעשר, בירושלים עשרו, וגם, אבל בכל היישוב החדש מישהו עשר בכלל? היו משגיחים של הרבנות הולכים לתנובה ומעשרים. אני הייתי הולך עם הרב דניאל מופשוביץ' זצ"ל. הוא היה הולך לשוק, בית הכנסת שלו היה ליד שוק עלייה, הוא היה הולך לשוק, היה תופס מסעית אחת של גמבה מתוך 5 מסעיות, הוא היה מעשר אותה, ומה עם הארבע? והם גם, הם היו מכניסים את זה חזרה לתוך הפירות, לבטל את זה ברוב, שהם לא יצטרכו להפסיד את המעשרות. המשגיחים של תנובה היו מעשרים, משום שהם ידעו שהמעשר שלהם לא שווה כלום. מי הכניס את המעשרות לעם ישראל, לכל היישוב החדש? החזון איש. ההורים שלי היו צדיקי עולם, הם באו מחוץ לארץ, הם לא ידעו לעשר. בגיל 12 אני ידעתי לעשר, אז הוא אמר, זה קוטן מופלא סומוך לאיש, אז הוא אמר שיתנו לי את כל מה שצריך לעשר במתנה, ומותר לי לעשר את זה בשבילי, ואם אני אסרתי בשבילי זה מאוסר, הם יכולים לאכול. לקח עוד חצי שנה, שנה, לימדתי את האחיות שלי לעשר, הייתה לי אחת יותר קטנה ממני, אחת יותר גדולה, וככה, מי אסר? מי הסתכל על ההכשרים? ההורים שלי ניסו ללכת להכי הכי, בבשר, בעופות, בכל דבר, הם חיפשו טופ, אבל הם לא ידעו לעשר. משהו ידעו משמיטה, מחשמל בשבת, מחליבה, משביס, שמיטה, אורלה. החזון איש לקח, הוא יכל לבוא לגור בירושלים, כמו כל התלמידי חכמים בדור שלו. הוא הלך לגור בתל אביב, בשביל להציל את היישוב החדש. זו הייתה המטרה שלו. הוא עשה מעשים שאי אפשר להבין. אז הייתה מלחמה של העברית. היה נגד הדת, אליעזר בן יהודה, שם רשעים ירכב, שהוא כאילו יסד את העברית. יש שם המון המון דברים, ההפך ממה שהתורה אומרת. כל מיני המצאות שלו. בהתחלה הוא הלך עם שטריימל ועם ג'ובה, בכדי לסחוב את האנשים שיעשו מה שהוא רוצה. אבל כשראו מי הוא באמת, כשהוא גילה את הפרצוף שלו, הוא היה יושב ליד החלון וכותב בשבת שכולם יראו שהוא מחלל שבת.
אני זוכר, עלינו לאוטובוס בתל אביב, אז אבא שלי דיבר עם הילדים יידיש, אז היה שם איזה רב אחד, 50-50, והוא עולה, דבר עברית! פה זה ארץ ישראל, מדברים עברית! הייתה מלחמה, מלחמה עברית, עברית, עברית. גם החילונים לא רצו את העברית, הם למדו בשפות שלהם, אבל הוא נלחם להחדיר את השפה העברית. אבל כל היהודים החרדים למדו עם הילדים שלהם ביידיש. החיידר בבני ברק זה היה יהודים שבאו מפולניה ולמדו יידיש. בא החזון איש והפך את זה, נדמה לי בתפשין ב' או ג' שילמדו עברית. למה? אם ילמדו יידיש נשאר קומץ קטן, כל היישוב החדש לא יהיה לו קשר. אז הוא הלך והפך את החיידר, אתם יודעים איזה עוצמה זו להפוך את החיידר לעברית? רק בתפשין י' ב' היה עוד הפעם חיידר ביידיש, החזון איש מאוד תמך בזה, הוא נפטר בי' ד', אבל החיידר ביידיש בבני ברק התחיל רק בתפשין י' ב'. המטרה שלו הייתה, אנחנו חייבים להרים את כל היישוב החדש. העבודה הזאת עשתה לו שהוא למד, הוא ישן שעתיים בלילה, הוא המשיך לכתוב ספרים, אבל הוא גם קיבל אנשים ועזר להם. אשתו אמרה, אני התחתנתי איתך בשביל שתלמד תורה, לא בשביל שתטפל באנשים. והיא הייתה יורדת עליו, אתה סוגרת את הדלת על המפתח שלא יוכלו להיכנס אליו. למה אתה מבטל תורה? אבא שלי חיתן אותי איתך שתלמד תורה. והיא השתפשה. איך החזון איש טיפל בה? איך הוא טיפל בה? אין לנו מושג איך הוא טיפל בה, עם כמה אהבה, עם כמה רוך. היא הייתה מתרגזת על זה שהמחירים עולים, של הנפט, של הקרח, של החלב. הוא סיכם עם כל המספקים שהם לוקחים את המחיר הישן ואת ההפרש שהוא שילם. בדירה החדשה, כמה זמן היא לא עברה לדירה החדשה? בדירה החדשה היה מטבח של 4 מטר על 4 מטר. והיא לא בישלה. והסטייפלר, בחדר אחד היה גר הסטייפלר, איך שגרו פעם, היה 3 חדרים. חדר אחד גר הסטייפלר, והם שמו ארון בגדים, באמצע החדר, ומהארון הם משכו וילון עד הקיר. מעבר לארון היו הסטייפלר ואשתו. ומצד הזה היו רב חיים קניבסקי עם 2 אחיות. זה היה כל הדירה שלהם בתוך הבית של החזון איש. חדר אחד היה של החזון איש, הוא ישן לבד בדרך כלל עם איזה בחור, וחדר אחד היה של הרבנית. אשתו של הסטייפלר בישלה בשביל החזון איש, בשביל בעלה, בשביל הילדים, ואשתו של החזון איש בשלה בשביל עצמה. את המטבח של 4 מטר הוא נתן לה, והם היה מעבר מהעול לבית הכנסת של 1.2 מטר, שם יוצרו מטבח, מזה הסתפקו החזון איש והסטייפלר ואשתו והילדים. איך הוא כיבד את האישה הזו, גם כשהיא הייתה משובשת. לראות את היחס. זה לא יאומן, אני ראיתי עם העיניים, ראיתי כל מיני דברים. זה לא יאומן כי היא סופר. עכשיו רבי חזקאל אברהמסקי זצ"ל היה מכבד את אשתו. שם היה סיפור נורא. ברוסיה באים הבולשביקים, דופקים בדלת ושואלים איפה בעלך. היא הייתה חברמנית והתחילה, בעלי? מה, באתם לשים לי מלח על הפצעים? הנוכל הזה, הנועל הזה, עזב אותי כבר 2 שנים שהוא עזב את הבית, ועכשיו אתם באים לשים לי מלח על הפצעים? וזה הביא ירדה עליהם עם הפה קדוש שלה, שהם אמרו סליחה גברת, והם ברחו. כשהם עזבו, היא סגרה את הדלת חזק, והיא נכנסה אל רבי חזקאל אברהמסקי, נפלה לו לרגליים והתחילה לבכות. ואמרה לו, אני יודעת שתגיד שיש לי שכל והצלתי לך את החיים. אבל אני לא רגועה. איך אני אכלתי להוציא עליך כאלה מילים? איך זה נכנס לי לפה? הצלתי לך את החיים, אני יודעת שהצלתי. אבל איך אני יכולתי, איך עלה לי לפה מילים כאלו? סימן שיש לי את זה בפנים.
שעתיים לקח לו להרגיע אותה שזה היה נטו שכל ונטו לשם שמיים. כמה נשים היום על כלום, איזה מילים יוצאות להם מהפה על הבעל. וגם לבעל על האישה, רגע, איפה אנחנו? גדולי ישראל, אני מאחל, הרבה פעמים אני אומר לבנות, שאני מאחל לכל בנות ישראל בעל כמו הסטייפלר, משום שהוא למד 18 שעות ביממה. ועם כל זה הוא היה הבעל הכי טוב והכי נחמד והכי מבין בעולם. מדהים, כל מה שבן אדם יותר גדול, אז הוא יותר מבין את השני. פעם נכנסתי, יש את התמונה עם המשנייס הקטן הזה, זה נראה כמו סידור, אבל זה משנייס. אני באתי אליו, אני עומד 15 דקות ומחכה, והוא לא מתייחס אליי. אחרי 5 דקות, הוא מרים את העיניים ונותן חיוך. הוא אומר לי, אני ראיתי אותך. אבל אני הייתי באמצע לדבר עם רב מאיר, עם רב יהודה, זה לא היה דרך ארץ, שאני אפסיק, אתה סולח לי? סטייפלר צריך לבקש ממני סליחה. ברצינות. הייתי... מה? איפה? נו ברור. לסטלין היה כפתור שאת מישהו רצה לחסל, אז הוא קרא לו, דיבר איתו, לחץ על הכפתור והוא נפל לתהום. אתם יודעים כמה סטלין חיסל? זה לא, זה פשוט. אתם יודעים שכשאמרו שסטלין חולה, החזון איש קרא לכל התלמידים, מזה כוסיות יין, בואו נשתה לחיים. כשהם אומרים שהוא חולה הוא כבר מת. הוא אמר, הוא היה כל כך נורא וגרוע. בדרך כלל כל מי שבא אחרי מישהו לשלטון, הוא רוצה לשנות. הוא אומר, כל מי שבא יבוא אחריו לשלטון והוא ישנה ממנו, הוא ישנה רק לטובה. לרעה אי אפשר לשנות טובה. הוא כזה רע, וזה שאי אפשר לשנות לרעה. אבל מה אתה רוצה לגולגולות? עם יהודים, יהודים! מה זה משנה? אבל אתה מדבר על גולגולות שהרוסים עשו? את הנשמה שהם לקחו? אני לא יודע מה אתה רוצה, למה אתה חותר. אבל למה אתה חותר? שהרגו ברוסיה יהודים, הרגו. אני אומר לכם, זה נקרא. תעשה מחקר, אני לא יכול להגיד לך. אני מסתכל על דבר אחד, שמה שבן אדם יותר גדול הוא יותר מבין את השני. כשלמדתי חברותא עם רב חיים קניבסקי, אז לפעמים הוא היה בא אליי הביתה, לפעמים הרוב הייתי בא אליו הביתה. למדנו שעה, שעה וחצי, תמיד אחרי הלימוד הוא היה מלווה אותי לדלת. הייתי הרבה יותר קטן ממנו, ותמיד הוא היה מלווה אותי לדלת. יום אחד הוא שכב תחת הפוך, היה לו מאוד קר, ולמדנו ככה שהוא שכב מתחת הפוך. כשגמרנו ללמוד, הוא התנצל, היום אני לא יכול ללוות אותך, קר לי. הוא חייב לי משהו. מה שבן אדם יותר גדול יודע יותר להעריך את השני. זה ואהבת על רעך כמוך. ואני יכול, היה לי הרבה חברותות בחיים. מה שאדם יותר גדול הוא יותר מבין את השני. לא מדבר על רב חיים גרינמן שלא פעם, כשהיה מצבים שהייתי צריך נורא לכעוס, אז הוא אומר לי, בשבילך מתאים להתרומם מטר למעלה. אתה בדרגה יותר גבוהה. אל תתרגז. כמה הוא חינך אותנו לא להתרגז ולא להשיב מלחמה ולא... זה עולם אחר. אני אומר היום לבנות, בעל תלמיד חכם אמיתי זה מינימום של איכות חיים בדור שלנו. מינימום. ובשביל בעל תלמיד חכם אמיתי את צריכה להיות מתאימה לו. אחד שלומד בכולל ויש לו מידות רעות,
סימן שאין לו שכל. והגמרא אומרת, תלמיד חכם שאין בו דעת, נבילה טובה אמנו. כמה היינו חוסכים גירושין ודברים, אם היה לנו את החינוך הנכון, אם היה לנו רב, את מי לשאול? כמה אפשר לחסוך? אני רק רואה מהדברים שמגיעים אליי, אני קטן, כמה מגיעים אליי דברים. וכמה עם מילה אחת אתה הופך אנשים לכיוון הטוב. מילה אחת לפתוח להם את הראש ואת העיניים, זה הכל. והמוני אנשים מחליטים מיד אחרת. לפני שלושה שבועות, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, מצלצל לי ביום שישי אברך, שאשתו מרביצה לו, סיפרתי לכם? מרביצה לו לפני הילדים. אני לא מרביצה לו, אני לא מחזיר לה, אומר, אני לא מחזיר לה, אבל היא מרביצה לי, אני כבר לא יכול יותר. איך אני אעשה? יום שישי אחרי הצהריים, לא בשל השבת, לא עשתה שום דבר, היא מרביצה לי, והיא כועסת. אמרתי לו, תגיד לי, ביסוד היא אישה רעה או טובה? יש לה לב טוב או לב רע? לא, יש לה לב טוב. שאלתי אותו כמה שאלות, אז הוא אומר, זה ברור לך שיש לה בעיה. בעיה צריכה טיפול. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה רוצה שבת שחורה או ורודה? הוא אומר, מה אתה מתכוון? תמשיך לריב איתה, יהיה לכם שבת שחורה. אבל אם אתה עכשיו הולך, קונה משהו מאוד טעים במקולת או משהו שוקולד, ובא הביתה עם חיוך ואומר לה, אשתי היקרה, עזבי את כל השטויות. האמת, תדעי שאת כל החיים שלי. אז תראי שהכל יסתדר. אבל איך אני אגיד את זה אם אני לא חושב ככה? אמרתי, אז כן, תחשוב ככה, היא באמת כל החיים שלך. תחשוב, תסתכל על עצמך ואתה גרוש וזה וזה, לאן אתה מתגלגל. אז יש לה בעיה, צריך לטפל. אבל באמת החיים שלך, לך תגיד לה את זה. הרב, אם אתה אומר לי, אז אני אחשוב ככה ואני אגיד לה. ביום ראשון הוא מצלצל לי, הרב, אתה לא יודע מה קרה. עשיתי מה שאמרת לי והשתדלתי לעשות את זה עם כל הלב, ופתאום נהפכה לבן אדם אחר. וכבר יכלנו לשבת ולדבר, בשבת דיברנו וסיכמנו שבאמת צריכים ללכת לטיפול, וזה וזה, הוא אומר, הכל נהיה אחרת. את הקצת שכל, עשה לך רב. אותי לימדו כשהייתי ילד, שבנועם אלימלך כתוב בצטל קודם, שכל אחד צריך שיהיה לו או חבר או מורה דרך השם להתייעץ איתו. אז הסבירו לי, עוד הייתי לפני הבר מצווה, הסבירו לי למה, משום שבן אדם עם עצמו הוא לא אובייקטיבי. אבל עוד מישהו שזה לא נוגע לו, הוא אובייקטיבי והוא יעץ לו, נכון? לכן כל בן אדם צריך שיהיה לו חבר או מורה דרך השם. אני זוכר בישיבה, לקחתי בחורים בני 15-16, אמרתי להם, תקח את האברך הזה, הוא לא רב מפורסם, אבל הוא תלמיד חכם, יראי שמיים, הוא פיקח, קח אותו ושהוא יהיה הרב שלך, הכל תשאל אותו. כל אלה ששמעו בקולי, הם צמחו גבוה, משום שהיה להם רב. כמה הרב שלי פתח לי את העיניים על כל צעד ושעד. מי יודע איפה אני הייתי היום אם לא היה לי רב כזה. הוא הציל אותי מכל מיני מחלוקות, מכל מיני דברים, אנשים לקחו לי המון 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 כסף. והוא חינך אותי איך לא להתייחס, איך לא להתרגז. אני פעם באתי אליו והראיתי לו, יש לי הוכחות. אז הוא אמר לי, כסף אתה לא תראה, את הלב אתה תאכל, שב בשקט. אבל הרב אמר, זה עולם אחר. הוא היה מכניס לי של שלום ולא יהיה מחלוקת, זה שווה לשלם על זה מיליונים. השלום שווה יותר ממיליונים. אם היה לי את האופציות ואת הכוחות להילחם על מה שעושים לי, אבל אם היה לי רב כזה, אז הוא נתן לי את הכוחות לקבל באהבה ולהבין, והאמת היא שזה נפלא, משום שהמעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. רציתי ללמוד היום הרבה אורח חיים, ונשאר לנו 10 דקות, אז אנחנו נמשיך באורח חיים. אבל מי שרוצה לראות את הקטע הזה,
מה זה נקרא עולם הזה ועולם הבא, למשה רבינו ואומר, תסתכלו עליי, תלמדו ממני. זה מה שטוב, זה כדאי לכם. עוד ירצה במאמר האנוכי, שכל בן אדם יכול לעשות את עצמו כמו משה רבינו. שאנשים לא יחשבו שאין להם סיכוי. אני ראיתי, היה ילד בן 9, שההורים שלו אכלו ביום כיפור, אני חושב שאפילו היה להם מסעדה פתוחה ביום כיפור. הלך רב אחד, לקח את הילד הזה, שלח אותו לאמריקה ללייקווד. הילד הזה צמח גדול בתורה. הוא בסוף הוא ספרדי, והוא נהיה שם הפוסק של האשכנזים, וזה וזה, רק מזה שהוא שלח אותו ללמוד תורה. לכל אחד יש את הכוח. אנחנו ראינו ילדים חילוניים, שבאו לכוללים שילמדו איתם תורה, הם נדבקו לתורה, הלכו לקריית מלאכי, משם לפונביש, נהיו מצוינים, ראשי ישיבות לקחו אותם לחתנים. הם עשו את החיים שלהם. החברים שלהם אצל קצינות מבחן, ונכנסים לסמים ולשטויות ולאבנים, וצריכים רטורנו, והם, הם בעננים, יש להם אישה נורמלית, שומרת אמונים, אין לה אף אחד בראש, רק אחד, ואת כל הלב ואת כל הנשמה היא נותנת לו, ואת הכבוד ואת הכל, זה עולם אחר, זה לא אותו עולם. זה מה שמשה רבינו אומר, כל אחד יכול להיות משה רבינו. אז לא נגיד בדרגה של משה רבינו, אבל כל אחד יכול להיות גדול הדור. הייתי אומר, הרבה הרצאות בישיבות בין הזמנים, ניגש אליי מישהו אחרי שנים ואומר לי, אני חייב לך את החיים שלי. שאלתי אותו, מה קרה? הוא אומר, כשסיימת את הדרשה, נתת דפיקה בשולחן, ואמרתי, כל אחד ממכם יכול להיות כמו החזון איש. אמר, זה נכנס לי לראש. התחלתי לשבת וללמוד חזק, אני הייתי החתן של הרב זילברשטיין, הוא חיבר גם כמה ספרים. רק הידיעה שכל אחד יכול להגיע. אבל אני אומר לכם יותר, פנסיונרים שלא ידעו בקושי לקרוא רש"י, והם נכנסו לכולל של פנסיונרים, אמרתי שם שיעור 20 שנה, שיעור עיון, כל יום שעה וחצי, הם הפכו תלמידי חכמים שחיברו ספרים. וככה החזון איש כותב, שללמד, לפתוח בית ספר לא צריכים רק לילדים, גם למבוגרים. הוא אומר, למה אתה לא פותח למבוגרים? אתה אומר, זה כבר נייר מחוק. התורה היא כזה דבר נפלא, שגם על נייר מחוק יש לה ערך גדול. הם הפכו ממש ממש תלמידי חכמים. בפרט בדור שלנו, יש לנו עניין מיוחד. ואל תגידו שלא אמרתי לכם. אנחנו נמצאים 223 שנים פלוס לפני האלף השביעי. בזמן הזה עוד צריך להיות מלחמת גוג ומגוג. בזמן הזה צריכים לבוא לפה כל היהודים שבעולם, הקדוש ברוך הוא הבטיח להביא אותם לארץ ישראל. איפה יהיה להם מקום? ארץ הצבי. למעשה, אנשים שלא יודעים כלום, יצטרכו רבנים, נכון? המקצוע הכי מבוקש והכי מכובד, אנשים מכבדים את הרבנים שלהם, נכון? המקצוע הכי מבוקש, הכי מכובד, יהיה להיות תלמידי חכמים אמיתיים. משום שזה, יש ביקוש והיצע. אבל אם את זה, הקדוש ברוך הוא מכין לנו. יש לנו היום אלפי ילדים שבגיל 18 יודעים כבר ש"ס ושולחן ערוך. בלי עין הרע, בלי עין הרע. אבל יש ילדים בני 8 שמשתתפים כל יום בשיעור דף היומי, והם יותר טובים מהמבוגרים. תחשבו עם מה הם מגיעים לבר מצווה. ברוך השם, יש לנו ציבור שהקדוש מכין, אבל זה לא מספיק ל-70 מיליון איש. גם הסכנים, אם הם יעשו הסבה מקצועית היום, והם יתיישבו ללמוד תורה בצורה רצינית, יסודית, לא סתם לקרוא ככה אשרי. אלא ללמוד תורה, לא סתם לגרוס, אלא ללמוד תורה במקום שילמדו אותם, שיכנסו לכולל, משום שהזמן הוא קצר. אז גם את הסכנים האלה הם לא יצטרכו לצאת לפנסיה. כשעובדים עבודות פיזיות יוצאים לפנסיה. זקני תלמידי חכמים כל זמן שמסכנים דעתם, מתיישבת עליהם. משהו יותר זקן,
בקנה חוכמה הוא יותר רב יותר חשוב, הוא יכול יותר לייעץ ולעזור וללמד, אז יהיה המונים שיצטרכו את המלמדים האלה. אז גם כל אחד היום, אם יש לו מאיפה להתפרנס, יעשה הסבה מקצועית וילך ללמוד תורה, משום שני דברים. באלף השביעי ילמדו תורה, אני כבר סיפרתי לכם את זה בקשר לזוהר. באלף השביעי לא יהיה, אומר הרמב״ם, על הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, לא יהיה שום דבר, רק ללמוד תורה. ומי שלא למד, לא ילמדו אותו. מי שטרח בערב שבת, באלף השישי, יאכל בשבת באלף השביעי. מי שלא טרח, יושב ככה. אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רב יוינוסן, אם נבלת בהתנשא, ואם זמות הים יד לפה, אומר, אם נבע כל המנבל עצמו על דברי תורה, סופו להתנשא. ואם זמות, התביישת לשאול, התביישת זה, אתה תשב ככה. וזה מה שהוא התכוון יד לפה. אתה תשב, תראה, כולם מבינים, כולם... לא יהיה מה לעשות, והאלף השביעי הוא מאוד קרוב. והקדוש ברוך הוא יכול להפתיע אותנו עם המשיח כל רגע. אם לא נהיה מוכנים, תהיה לנו בעיה. ולהתכונן זה להתכונן, ללכת, וזה הידיעה שכל אחד יכול, זאת ידיעה עצומה. תנסה. הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא שלא מעל מעדין. וזה נמצא בפתיחתא דרות, הצלה תפיל תרדמה, אלה שרצו לעזור לאחרים, מכיוון שלא היו נביאים, הכל היה יבש, בימי שפוט השופטים, אז הקדוש ברוך הוא הכניס לכל מי שרצה לעזור ליהודים, אז הוא הכניס לו לפה בדיוק את המילים שהוא צריך לשמוע. הסייעתא דשמיא שאנחנו היום רואים, גם הספרים שהם בצורה, זה ממש תענוג ללמוד בספרים, הכל מסודר לך, הכל זה, ואתה מטיפתא וארצקרוי, ונייר יפה, ומסודר עם הערות. אתה יכול להגיע לגבהים, היום אפשר ללמוד תורה גם בלי רב, וברוך השם לומדים המון המון תורה. אתם יודעים לכמה סיומים קוראים לי בצבא? גם בצבא יש שיעורים של דף היומי, בכל מיני מקומות. אין חור היום בעולם, בארצות הברית, בכל המקומות. לפני 55 שנה כשהגעתי לארצות הברית, ראיתי סכנים עומדים בקיוסק ומלקקים גלידה. אבל מי למד? יבש, יבש, הכל היה יבש. היום יש שיעורים של 200-300 איש יושבים בשיעור. שם רשבס יושבים 300 איש בבור פארק. ופה, בשם, היום לימוד התורה פשט בעולם. אנשים מרגישים שעוד מעט זה יהיה המזון העיקרי שיהיה לבן אדם, שהוא יודע ללמוד תורה. לא לפספס. לפני שיהיה מדי מאוחר, איך אומר הרב יוסי דגן? Please, don't miss the train. אל תאחר את הרכבת. אולי אני אגיד פה עוד משהו קטן. את הברכה אשר תשמעון. מה זה אשר תשמעון? אומרו את להעיר, כי מלבד הברכה המושגת מדרך השם, אם אתה הולך בדרך השם אתה משיג ברכה. אנחנו ראינו את זה בחוש. אלה שהיו שותפים מבני תורה, העסקים שלהם אף פעם לא הפסידו. השותפות התפרקה, הם התחילו להפסיד. כל מיני דברים כאלה שאני לא אפרט אותם עכשיו, אבל ראינו בעיניים. הארון נושא את נושא. אבל אם הוא עצמו הולך בדרך השם, הוא רואה את הברכה. אז הוא אומר, כי מלבד הברכה המושגת בדרך השם, עוד לא אימה, מה שיש לו עם הברכה, ייעוד הטוב, והוא אשר תשמעו, כי השמיעה בתורה, שהוא מרגיש שהוא מבין, הוא מבין, הוא קורא, הוא מבין, הוא רואה לעומק, הוא רואה כל דבר, הוא מבין, הוא מבין. אתם יודעים איזה תענוג זה? אני הרגשתי את התענוג הזה. איזה תענוג שהוא מבין. השמיעה בתורה הוא תענוג מופלא ומחיי הנפש. כאומרו, שימעו ותחי נפשכם. והמרגיש בטעם התורה, מי שמרגיש את הטעם של התורה, תשיחנו נפשו, אז הנפש שלו תגיד לו, כי עליו לשלם גמול טוב למתן מתנה טובה ומופלאה. הוא צריך עוד לשלם לקדוש ברוך הוא.
נתן לו כזו מתנה, הוא מבין בתורה, הוא רואה כמה שהוא מבין והוא יודע והוא מבין. ואין צריך לומר שאין לי תבוע שכר עליה, אתה תבוע שכר שלמד את התורה, את התורה הכי גדולה הקדוש ברוך הוא עשה לך. תראו, בסוף ההתחנן יש פסוק שאנחנו אומרים אותו בראש השנה ויום כיפור, האשכנזים אומרים את זה אחרי, בסוף מוסף של חזרה. אז כתוב פה כך, ויצווינו השם לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את השם אלוקינו, למה? לטוב לנו כל הימים, זה היה מטרה. כל הימים זה פה ושם. אז הקדוש ברוך הוא ויצווינו השם לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את השם אלוקינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותינו, שיהיה לנו חיוש. לא תיקום, לא תיטור, לא תסנא, זה רק יעשה לנו חיים נורמליים. בלי מריבות ובלי זה ובלי חשבונות, בתוך המשפחות, מפה ושם, יהיה לכם חיים, לחיותינו כיום הזה. ומה עוד? וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת. במקום שאנחנו נשלם לו, אז הוא משלם לנו. וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני השם אלוקינו כאשר ציוונו. אם אנחנו נעשה בלי קומבינות, רק כאשר ציוונו, מי שרוצה לעשות קומבינות אין לו כלום. כך אומר האור החיים, מי שמקבל את כל התורה חוץ מדבר אחד, גם דבר אחד אין לו. אבל אם אנחנו נקבל בלי חוכמות, כאשר ציוונו, למה אין מכניסים בדבש? מפני שהתורה אמרה, כחול שור וכל דבש. אבל זה יעשה שדרוג נפרא, אבל התורה אמרה, כאשר ציוונו, בלי חוכמות, יהיה לנו את הכי טוב בעולם. אז הוא אומר, אנחנו צריכים לשלם לו, לא שהוא ישלם לנו. הוא אומר, פירות שיש לכל זכות, גם קרן וגם פירות. זה שאומר, את הברכה זה הפירות. והכללה, אם לא תשמעו. פירוש המונע עצמו משמיעת התורה, הרי הוא כולל מעצמו. זה שהוא לא למד תורה, איפה הראש שלו? בשטויות. בכל מיני דברים, אז הוא חתיכת מכולל. והכללה, אם לא תשמעו, אם אתם לא תלמדו תורה, אז ממילא הוא מכולל. ממילא יש מריבות בבית, יש שטויות, יש אבלים, הוא לא שם. הרי בזה הוא שיעור הכתוב. והכללה, אם לא תשמעו, זוהי הכללה. ועוד לא שיסובבנו לסור מכללות דרך החיים. זה שהוא לא בן תורה, אז הוא יתנהג כמו העולם מתנהג, וכל הסטיילים של העולם ידברו אליו, אפילו בן אדם לחברו. הוא מחונך ממה שהעולם, מה שכלי התקשורת אומרים שזה נחמד, זה נחמד, מה שהם אומרים שלא, אז זה לא. אנחנו מושפעים מאוד מכלי התקשורת. אני פעם עשיתי את החשבון, קשה לי לעשות אותו. אבל ממה המדינה חיה? ממיסים, נכון? בעיקר ממיסים. המיסים הם על אוכל, על ביגוד, על הנהלה, על בנזין, על מכוניות, על בתים, על הכל. מי צורך יותר? מי שיש לו שתי ילדים או 12 ילדים? מה אתם אומרים? אז זאת אומרת, שהציבור החרדי הוא המספק הכי גדול של המיסים למדינה. על מה משתמשים עם זה? ברוך הבא. על מה משתמשים? בית הסוהר עולה 1,000 שקל ליום. משוקלל. ילד שצורך סמים עולה למדינה 20,000 ש"ח לחודש עד גיל 18. טוב, אולי פעם אחרת אני אעשה איתכם את החשבון. זה נורא, ועוד אומרים שאנחנו חיים על חשבונם. הם חיים בזכותנו. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי, הם חיים בזכותנו, לא אנחנו בזכותם. הם אומרים שאין לנו שוויון בנטל, הם צודקים, אנחנו לוקחים את כל הנטל. זה שהולך לעבוד, זה מה שעושה, ווכי החרדים לא הולכים לעבוד.
לך תראה כמה חרדים עובדים, אין להם את הכוח ללמוד והם עובדים. אבל לך תראה כמה עסקים, לך תראה כמה פילנטרופים חרדים יש, שמנהלים דברים. אבל החשבון הפשוט, שאנשים לא עושים אותו, ככה כלי התקשורת יכולים לסובב את הראש. המדינה הזו צריכה נשיא, הוא עושה משהו בשביל המדינה? מה? כלום. כלום. הוא לוקח משכורת גבוהה, כן או לא? מאוד גבוהה. הוא והבטחה והכל. מצד שני, יש לו הון עצמי או אין לו הון עצמי? יש לו המון, נכון? נמצא שאחד שהוא מהשירים הכי גדולים, חי על חשבון העניים, ועוד הם אומרים שאנחנו חיים על חשבוננו, אנחנו חנים על חשבונם. אבל האמת היא שהם חיים על חשבוננו, והם מנצלים אותנו. משלמים לנשיא, מי צריך אותו? מי צריך את הכדורגל, ומי צריך את התיאטרון, ומי צריך את הבתי סוהר? מי צריך אותם? תנו לנו לחיות כמו בני אדם. תנו לנו לחיות לפי התורה, יהיה לכם, הכל יהיה לכם. לא תבזבזו כל כך הרבה כסף, נכון? לא יהיה לכם כל כך מאיפה לגנוב, אבל לא תבזבזו כל כך הרבה כמו שאתם היום מבזבזים, ברצינות. אז מי מפרנס רק? זה סטיגמות, שאם אתה לומד תורה ואתה מבין אותם, אתה לא תצא, אנחנו לא נעשה הפגנות. על קוטאג' עשו הפגנות, על זה שהנשיא חי על חשבון העניים לא עשה אף אחד הפגנות. וזה שיש כפול שרים לפחות ממה שצריך, והם גם חיים על חשבוננו, וזה אינטרס של אדם אחד שהוא רוצה שלטון. ברצינות. אז מי חי על חשבון מי? ואנחנו לא עושים הפגנות, בגלל שאנחנו אחים, אנחנו אוהבים את כולם כמו אחים, לא נצא להפגנות. על קוטאץ' יצאו להפגנות. ואנחנו לא נצא על דברים, כשמדברים עלינו ככה ואומרים לנו, נלך, יש לנו הוכחות, אפשר להוכיח. 5,000 נשים שעובדות בהייטק, הן עובדות בכל מיני פינות, הן רצו לצאת עם שביתה הסתדרותית על זה שאין להם תנאים כמו לאחד שבעלה עובד. למה היא בעונש שבעלה לומד? תארו לכם 5,000 נשים שהן נמצאות בעמדות מפתח במדינה. היו עושים שביתה, הם היו משתקים את המדינה, כן או לא? אז כולם היו יודעים שאנחנו במשק? אבל הם עשו תנאי רק אם הרב שטיימן יסכים. הרב שטיימן ענה שהוא לא מסכים. הוא אמר, זה לא הכתובת. כל מה שעושים לנו, לזרז אותנו ללמוד יותר טוב תורה. ואני אומר לכם שמזל שלא עשו את זה, זה מזל שהם לא ידעו כמה אנחנו במשך. משום שהילדים החילוניים, כבר 30 וכמה שנים, שסך הכל 40% מוציאים תעודות בגרות. ו-40% כאלה כמה העתיקו. ולכמה המורה עשתה את המבחן. לכו לראות בבתי חולים מי יש להם את העמדות של המדע, ערבים ורוסים. והילדות שלנו לומדות והן נמצאות בהייטק, בכל מקום יש להם תנאים מצוינים. אבל זה סתם סטיגמות ששמים בדיוק ההפך מהאמת. רק אנחנו לא הולכים להילחם, הקדוש ברוך הוא לימד אותנו, ומעניין שהוא אומר את זה עכשיו באורחה עם הקדוש. שאם אנחנו נשמור ונעשה, אנחנו נגרום שהרבה אנשים יעשו בלי שאנחנו מדברים איתם. והחזון איש כותב את זה במכתב, שמי שבאמת לומד תורה חזק, הוא מחזיר בתשובה אנשים בלי שהוא מדבר איתם. אבל אנחנו נראה סטייל לגמרי אחר. בפרט אם יראו אצלנו את השלום בית, את הבן אדם לחברו, איך מתנהג יהודי שומר מצוות, אין לך החזרה בתשובה יותר גדולה מההתנהגות שלנו שהיא תהיה התנהגות למופתי. הייתי אומר הרבה פעמים בדרשות לתשעה באב, הייתי אומר להם שאתה יכול לקנות יהודי בשקל 2 ואתה יכול להפסיד יהודי בשקל 2. אתה נכנס למונית והנהג מתחמן אותך בשקל 2-3. אתה יכול להגיב, תראה למה אתה מתחמן, אני אגיד לפני למשרד התחבורה, הפסד את היהודי. ואתה יכול להגיד לו לבריאות, ברוך השם, יהודי אוכל, אל תראה, תראה לו שאתה מבין, אבל אתה מפרגן לו, תיתן לו טיפ של עוד שקל. קנית יהודי בשקל. איפה השכל? אנחנו נמצאים במלחמה. אם אנחנו נשפר את השלום בית בינינו, נלמד את התורה, את השלום בית של בן אדם לחברו,
אז יהיה לנו את הברכה העצומה הזו, ראי, אני נותן לפניכם את הברכה, זה ברכה וזה כללה, הוא בחרת בחיים. אז הרבה אומרים לי, אז אם ככה אין בחירה, בגלל שאם השם אומר לך שאין לך עונשים. ראיתי משל של החינוך שאומר שמישהו עשה דרך רחבה, סלולה, אבל בשני הצדדים הוא עשה גדר של קוצים. אז מישהו במקום ללכת בדרך הישרה הוא הלך ליד הקוצים. הוא יכול לבוא בטענות למה שהוא נעקץ? מי אמר לך ללכת ליד הקוצים? זה מה שהשם אומר לנו. אני נותן לכם את הברכה ואת הכללה, חיים ומוות. תדעו ששם זה קוצים. שם זה פצצות. שם זה לא שווה. שם מתאבדים, שם רוצחים. שם לוקחים סמים. שם מתגרשים. שם מתאבדים, שם בוגדים. תלכו בדרך הישרה, יהיה לכם הכל. יהי רצון שנזכה שכל עם ישראל יחזור בתשובה במהרה, אמן.